לכם ילדים גדולים וקטנים וכל הגילים אתכם, שוב יגאל מיגאל סמטרס ולכל אוהבי ה-Back to the Future, אני, אוקיי, אני, יש לי פה עוד שתי דמויות מגניבות מהסדרה, אז קודם כל, סדרת הסרטים הכוונה, יש לנו, ואתם יכולים לראות את הדף הראשון שהוא מאוד מיוחד, Tales from Space, זה כשמרטי מקפליי פעם ראשונה מגיע בעצם לעבר לשנת 55, הוא מגיע בהזמת ציוד כזאת, וזה ככה הוא נראה, כן? והילד היה בדיוק עם סוג של קומיקס כזה על חייזרים שמגיעים ומשתלטים על המוחות של אנשים, אז יפ, ואז התחילו פיבוטי או שקראו לו התחיל לראות במרטי עם שוטגן, שזה נורא מגדים ויפה, זה אריזות הספנות שאני לצערי לא שומר כי אני פותח את הכל, אז יש את זה, ויש דמות שמאוד חסרה לי כי יש לי כבר שני מרטין וזה השלישי, ודמות שעדיין אין לי וזה של דוק. אז אתם יכולים לראות קודם כל את הפתיחה היפה שהם עשו פה, Save the Clock Tower, כל מיני משקפיים, המכשיר לקריאת מחשבות וכל מיני דברים שמעניינים את דוק, Flex Capacitor פה, והנה דוק שלנו, אבל דוק כפי שהוא מופיע בשנת 55, כן? אני מקווה שיוצאו עוד גרסאות שלו. בכל מקרה פה יש לו את הדבר הזה על הפצע על הראש. למה? כי הוא תלה תמונה בשירותים, נפל, קיבל מכה עם הראש על הסלב וחשב על הנסיעה לעתיד. ויש פה מלא אביזרים בפנים. זה יותר מהסצנה שבו הוא שולח את מרטי חזרה לעתיד. יאללה, בואו נוציא את כל הדמויות האלה. שתי הדמויות, מהאריזה, ונמשיך. טוב, אז חבר'ה, זה הדמויות שלנו מחוץ לאריזה. בום. יפה, טוב שנבהלת מאיתנו. אז ישנו פה את, גם את מרטי וגם את דוק. בואו נתחיל את עם מרטי. עכשיו, מרטי לבוש בהזמת ציוד, ככה זה נקרא, חליפת מגן מקרינה. ומגיעים פה כל כך הרבה אביזרים איתו שאני אפילו לא תמיד יודע איך ומה מסדרים. בואו אני אראה לכם ישר, לפני שנפרט את הדמות, נתחיל מהאביזרים, חוץ מהנעלי נייקי, אגב, המקדיבות שיש עליו. יש לדבר הזה, שאת זה הוא יכול כנראה להחזיק ביד, זה החליפה שהוריד וזרק בתוך המכונית. עכשיו יש לנו שתי גרסאות כאלה של החלק הצהוב של ההודי, אוקיי, אחד שזה אחורה ממש ככה מורם אחורה, ואת זה אולי צריך להשלים עם חלק אחר, תכף נראה, ויש את החלק הזה שזה אגב החלק שאני הולך להשתמש בו, תכף נדבר על זה, ויש לנו את חלקים את החלקים האלה, זה החלק האחורי כאילו, וזה החלק האחורי מורד ומקופל. את האמת, לא מבין ב-100% איך אני אמור להשתמש בזה, אני חושב שאני רוצה את זה בצורה כזאת, כי אם אנחנו כבר עם ההזמת ציוד, אז שיהיה את עד הסוף, וזה נחמד אגב, זה בדיוק מתלבש לו פה על הפנים, ועדיין זה לא ממש מפריע לי להרים את זה למעלה, וככה כנראה אני הולך להציג את הדמות הזאת. עכשיו, הוא נראה יפה, הוא קצת שמנמן מדי אפילו לבן אדם עם החליפה, אבל הקיפולים האלה נראים כל כך אמיתיים, זה ממש נראה כאילו זה חליפת ניילון, והחגורה נראית כאילו מגומי, ויש לנו פה סמלים של, של סימן של האטום, וצביעות כתומות פה כאלה, ממש כמו שהיה בסרט, קליפס מאחורה, זה החלק האחורי. מאוד אהבתי שעם הנעלי נייקי האלה שמאוד היו מקובלות, אז הייתי אומר, שזה נחמד, נחמד שהם עשו את החלק הזה שיכול לעלות למעלה ולרדת למטה, ככה, My name is Darth Vader from planet Vulcan, Vulcan, כמו כשהוא החליט להלחיץ את אבא שלו. זה אגב לא הכל, רגע, בואו נגרום לו לעמוד קודם, נו, תהיה גבר. יופי, הוא גם מגיע עם שני הדברים האלה, דבר ראשון, ווקמן עם אוזניות, זה מה שככה הוא שם את זה לאבא שלו בלילה, כדי להפחיד אותו, וזה בשביל לגרום לו לצאת עם חבר, עם אמא שלו, ובנוסף הוא מקבל גם את הפן הזה, שאותו גם החזיק ביד כחלק מהדרך לאיים. נורא נחמד, אגב, פירוט מאוד יפה, גם על האוזניות, גם על הפן, והדמות הזאת, למרות שהיא ככה כולו לבוש, שימו לב, מתחת לזה יש גם חולצת ג'ינס שרואים אותה היטב, יש פה עדיין יכולות נועה, יוצאת החוצה, מתקפלת, עם ציר כפול, לא ציפיתי, בכף היד מסתובבת, עולה, יורדת, אין פיבוט, לא, יש ציר, יש ציר חזה, רגליים לצדדים, קדימה, קצת אחורה, סיבוב בירך, קיפול, בעייתי קצת. וקטן בברך והקרסול אולי יורדת פיבוט לצדדים, סך הכל מאוד יפה, אתה ממשיך ליפול או שאתה תהיה בן אדם? יאללה בוא ניתן לו רגע את הדברים ביד, נראה איך זה ייראה. שנייה לפני שאני אעשה את זה אני גם רוצה להראות לכם את הפנים האלטרנטיביות שקיבלנו, פה קצת יותר מופתע, פה גם, רק פה, נגיד אם אני רוצה אותו בלי הקסדה על הראש, אני חייב להגיד שיש פה דיביון, בעיית דיביון פנים בכל הדמויות, חוץ מדוק שתכף נראה, כל הדמויות שיצאו של, של חזרה לעתיד, ואני חייב להגיד למה כל כך הרבה זמן לקח למישהו להרים את הכפפה ולהוציא אשכרה דמויות נורמליות של הדבר הזה. טוב, ככה החלטתי להציג אותו, נראה לי נראה אחלה עם הדברים האלה, ליפפתי לו את האוזניות על היד כרגע. דוק,
דוק נראה טוב, שימו לב לדמיון פנים המטורף הזה, הוא גבוה, יפה. החולצה הזאת, וואי, איזה צביעה מאוד מאוד יפה של החולצה הצבעונית הזאת. יש לו את המעיל הארוך הזה, מאוד אופייני כנראה ל-50s. חברים, יש לנו פה את הפצע שיש לו על המצח, עיניים ככה, הוא מופתע, בואו נגיד ככה. עדיין שיער בלונדיני, אמנם מקריח. אנחנו יודעים שהוא עם שר הלבן אחר כך, 30 שנה אחרי, שימו לב לנעליים, אפילו רואים פה את הגרביים, החספוס במכנסיים של סוג של קורדורוי, מאוד אבל מאוד יפה. נתתי לו כרגע ביד את המפתח צינורות הזה, שאגב צבוע בצורה נהדרת. תעמוד רגע דוקטור, בוא נראה מה עוד יש. יש לו גם פנים כאלה מגניבות שהוא כזה מופתע וצועק, How could be so careless? 1.21 gigabyte? משהו בסגנון כזה. אז זה נחמד שהוא קיבל את זה. הוא קיבל גם ידיים ללא הכפפות. אוקיי, יש לנו פה יד עם שעון הפוך, אתה תמיד שם אותו ככה. ויש לנו גם ידיים בלי כפפות, איזושהי יד רצועה פה ושעון. אוקיי, אנחנו נשאיר את הגרסה הזאת, שזה החלק שבו הוא חיבר את החשמל בשביל לשלוח את המכונית חזרה לעתיד. יש לנו משקפיים שכנראה שאפשר בזהירות לשים עליו, אוקיי, את המשקפיים האלה, ועוד משהו נורא מגניב, מקבלים בלופרינט כזה על, לא יודע, נייר מנולן כזה מאוד איכותי, מעניין אם זה של הבית שלו או של הקלוק טאוור, זה ככה הגיע בסקית ושם זה הולך להישמר חברים, ועוד שני אביזרים ככה מדהימים, אגב, כאילו, הופתעתי מאוד מהאיכות של ההדפסה הזאת, אם יש לכם נגיד בית כזה שבניתם שלו, אפשר לשים את זה על השולחן, או להדביק את זה על הקיר. ישנו פה את הפלקס קפסיטר שהוא צייר, אוקיי, וזה נראה כמו נייר מקומט, גם הדפסה מאוד איכותית. הנה פלקס קפשן, טטטה, איזושהי נוסחה, נורא מגניב. ועוד איזה משהו קטן שהוא קיבל פה, זה מכתב, כן, וכתוב עליו Do not open till 1985, שבו מרטי מזהיר אותו מזה שהולך בעצם להירצח על ידי הלובי. וואו, בקיצור, הדוק נראה מדהים, מרטי קצת פחות, אבל בגלל שהוא ככה מוסתר זה גם נראה טוב. עוד שתי דמויות יפיפיות לקולקציה של Back to the Future שלי. וואו, איזה יופי, כמה כיף שיש לי את הדמויות האלה. חבר'ה, צפו לי בבקשה בתגובות איזה משתי הדמויות אהבתם יותר. אני דוק, דפנטלי דוק, אבל יכול להיות שאתם אהבתם את הסצנה הזאת יותר. צפו את הכל בתגובות למטה. אם אהבתם את הסקירה שלי, שימו לייק, תרשמו לערוץ. אם אתם עדיין לא רשומים, כאן אתכם מיגל מיגל סמטר, תודה שהתמתים, וניפגש בסיקור הבא, ניפגש בחזרה לעתיד. ביי!